יא! יום חמישי בצהריים, איתי והחבר'ה רעבים מתים, יורדים למטה קיוס בפינה, על המנה חמה סוגרים בפינה, מדף צפוף, תור ארוך מדי, איתי נתקע כל הגוף על השקית, מים רותחים, נוזלים על הרצפה, הכל נשפך לו, כולם עושים מהומה. אחי, מה עשית? איך נפלת ככה? הם צוחקים, זורקים על הבדיחה, והוא עומד שם, מסתכל ישר. אני עושה 5 פיזיקה, 5 מתמטיקה, ו10 מדעי המחשב. מאז לא חורכים לו את המשפט הזה. המוחים לוחשים, וואלה איזה מוזר, מנסים לתפוס עליו ראש, להרגיש כבר גבר, אבל הכיתה למחרת במסדרון. פצטעתים את איתי בודיסון, כל צחוק נהיה פטפוצק אחר. תגיד להם שוב אחי, תסדר. הוא מחייב, מרים גבה כזה, זורק את השורה וישר מתפוצץ החדר. אחי, מה עשית? איך נחת ככה? הם צוחקים, זורקים על הבדיחה, והוא עומד שם, מסתכל ישר. אני עושה 5 פיזיקה, 5 מתמטיקה, ו10 מדעי המחשב. מאז לא חורכים לו את המשפט הזה. היום עוברים ליד אותו קיוס קטן, המדף כבר חדש, הרצפה יבשה מזמן, אבל כל פעם שמישהו שופך משהו חינם, צועקים 5 פיזיקה ומתפוצצים כולם. מה עשית? איך נפלת ככה? לא צוחקים, עושים מזה אגדה, והוא צוחק גם, זה כבר לא בוער. אני עושה 5 פיזיקה, 5 מתמטיקה, ו10 מדעי המחשב. מאז לא שכוחים לי את המשפט הזה.